פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת יתרו היא הפרשה שעוסקת במעמד הר סיני. פותחת הפרשה וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו כי הוציא השם את ישראל ממצרים. יתרו לוקח את ציפורה ואת שני הילדים ויורד איתם אל המדבר, וכאן יש מחלוקת בחז"ל, מתי יתרו הגיע, לפני מתן תורה, אחרי מתן תורה. ומשה יוצא לקראת חותנו, הוא מקבל אותו, והוא מספר לו את כל הניסים שעם ישראל עבר, כיצד הוא יצא למצרים, מי מצרים, מספר את כל התלאה אשר מצאתם בדרך, ויצילם השם. ויחד יתרו על הטובה, על כל הטובה אשר עשה השם לישראל, אשר הצילו מיד מצרים, ויתרו משבח את הקדוש ברוך הוא, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. פרשת יתרו היא אחת הפרשיות היחידות, הבודדות, שישנם בכל חמשת חומשי תורה, שנקראו בשמותם של אנשים. יש לנו פרשת נוח, יש לנו פרשת יתרו, יש לנו פרשת בלק, יש פרשת פנחס, יש קורח, חיי שרה. מעטים הם הפרשיות שנקראו על שמותיהם של אנשים. אברהם אבינו אין ספר על שמו, יצחק אבינו אין ספר על שמו, ולעומת זה אנשים מיוחדים זכו לשמות. אחד מהם הוא בלק, שם של גוי, פרשה נקראת על שמו. והתשובה שרבותינו אומרים מדוע יש פרשה על שמו, כי בלק הוא אבי שולשלת המשיח. בלק היה מלך מואב, ממנו יצא רות המואביה, מסחר 42 קורבנות שהוא הקריב, זכה ויצא ממנו רות, כך אומרת הגמרא. אז היות והוא אבי שולשלת המשיח, לכן הוא זכה שיש פרשה על שמו. קורח, לחיוב ולשלילה, בתחילת דרכו מטועני אהרון היה, בסופו של דבר מהמורדים במשה רבינו היה, וגם הוא זכה לפרשה על שמו. אחד האישים שזכה לפרשה על שמו הוא דווקא יתרו. ואיזו פרשה? הפרשה שמדברת על מעמד הר סיני, המעמד הכי גדול שהיה לעם ישראל. זה המעמד הזה שכל עם ישראל היה 210 שנים במצרים כהכנה לקראת מעמד הר סיני, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. כל היציאה ממצרים למען מעמד הר סיני, והפרשה הזאת נקראת על שמו של יתרו. ולמה נקראת על שמו של יתרו? שואלים חז"ל. אומרים חז"ל, כי הוא זכה ליתר פרשה בתורה. פרשה אחת בתורה הוא ייתר. איזו פרשה? פרשת ועתה תחזה. מגיע יתרו ונותן למשה רבינו עצה. הוא רואה שמשה רבינו ניצבים עליו מהבוקר ועד הערב אנשים, ואומר לו יתרו, נבול תיבול גם אתה, גם העם הזה אשר עמך, כי כבד ממך הדבר, לא תוכל לעשהו לבדיך. אתה שמע בקולי, יעצך ואלוקים עמך, יהיה אתה לעם מול האלוקים, ובאת אתה את הדברים אל האלוקים, ואתה תחזה מכל העם, אנשי חי, ירא אלוקים, אנשי אמת שונא בצע, ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, וממילא תבזר סמכויות, והדבר הקטן הם ישפטו, והדבר הגדול יביאו אליך. זו העצה שנתן יתרו, ויתור הפרשה הזאת, העצה, הרעיון הזה שנתן יתרו, לכן הוא זכה שנקראת פרשה על שמו, יתרו, על שם שייתר פרשה בתורה, העצה של ואתה תחזה. למרות שלכאורה צריך להבין מה מונח כאן בעניין הזה, שבכלל העצה הזאת שנתן יתרו, למה הוא נתן את העצה הזאת ולמה משה רבינו לא עלה על זה לבד? ואם משה רבינו לא עלה, אז למה אהרון לא עלה על הרעיון הזה? למה זכה דווקא יתרו, שהוא עלה לו הרעיון הזה, לבוא ולבזר סמכויות? הרי בסך הכל בעצה אחת שהוא נתן קיבלו 80,000 משרות ברגע. תעשו חשבון, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות, כמעט 80,000 משרות של דיינים בבת אחת קיבל עם ישראל. עצה נפלאה של יתרו להעביר שרי עשרות, שרי חמישים, שרי מאות, שרי אלפים, לבזר סמכויות, להנהיג
היררכיה בעם בצורה מדורגת, עצה נפלאה שמשה רבינו קיבל אותה מיד, וכך הוא מבצע מזה, כמו שהתורה אומרת, וישמע משה לכל חותנו ויעש כל אשר אמר. כך הוא עשה, והוא בחר אנשי חיל מכל ישראל, והוא מינה אותם, וכפי שכתוב בתורה, ושפטו את העם בכל עת, את הדבר הקשה ביון אל משה, ואת הדבר הקטון ישפוטו הם, וכך היה. גם אם נאמר שהעצה הזאת זה זכות שניתנה ליתרו לתת את העצה הזאת, קדוש ברוך הוא נתן לו את הזכות לתת את העצה, נשאלת השאלה, למה זה פותח את פרשת יתרו? פרשת יתרו זה הפרשה של מעמד הר סיני. יוצאים ממצרים. הפרשה הייתה צריכה להתחיל בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. זה הייתה צריכה להיות תחילת הפרשה. בסוף הפרשה, תכתוב, בא יתרו, רואה שכולם ניצבים על משה מבוקר ועד ערב, ואז הוא בא ונותן את העצה. הרי לכאורה כולנו יודעים שאין מוקדם ומאוחר בתורה. אם אין מוקדם ומאוחר בתורה, הפרשה של ותח תחזה למאן דאמר יתרו הגיע אחרי מתן תורה, אז הפרשה הזאת בכלל לכתחילה צריכה להיות אחרי מתן תורה. למאן דאמר שזה היה לפני מתן תורה, אז נאמר שזה עוד מסתדר לפי הסדר. אבל אם הכוונה שמשה רבינו, שיתרו הגיע אחרי מתן תורה, אז כל הפרשה הזאת הייתה צריכה להיות אחר מעמד הר סיני. ואם רואים שהקדוש ברוך הוא ציווה כך לכתוב, קודם כל באה הפרשת ואתה תחזה, ולאחר מכן מגיע בחודש השלישי תחילת מעמד הר סיני, משמע שפרשת אתה תחזה זה הפרשה המכינה את מעמד הר סיני. והשאלה שנשאלת היא, מה מונח כאן? מדוע הפרשה הזאת היא הפרשה המכינה אותנו לקראת מעמד הר סיני? ראיתי פעם רעיון יפה, שאינני זוכר איפה ראיתי אותו, אבל אחד המפרשים אומר אותו, רעיון נפלא להבנת העניין הזה. אולי אני אסביר את זה בשפה שלנו, שתהיה מובנת יותר. יתרו, גר צדק, מתגייר, הוא בא ואומר למשה רבינו, אתה ידעתי, עכשיו אני יודע, שמעתי את כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לכם במצרים, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. איך אני יודע? כי בדבר אשר זדו עליהם, אני הייתי בוועדה המצומצמת של פרו, היו לפרו בסך הכל שלושה יועצים בכירים, היה לו שם את איוב, היה לו את יתרו והיה לו את בלעם, שלושה יועצים בכירים, אני הייתי אחד מהצוות, ואני יודע מה כל אחד נתן עצה, וראיתי כיצד הקדוש ברוך הוא מעניש כל אחד ואחד במידה המדוקדקת שלו, כי בדבר אשר זדו עליהם, כל אחד ואחד קיבל את העונש המדוקדק המגיע לו. זה, ההנהגה הזאת, יכול לעשות רק הקדוש ברוך הוא. אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, עבדתי את כל האלוהות שבעולם, ואחרי שעברתי את כל האלוהות שבעולם, אני אומר לך, שאין יותר גדול יותר מהקדוש ברוך הוא. למה? כי הוא יודע להעניש כל אחד במידה המגיע לו. אני הייתי בצוות היועצים, אני יודע מה הם תכננו. אני יודע מה אחד קיבל יוכלי מוקקש, אני יודע מה לאחד ידמו כאבן, מה זה צללו כאופרת. כל אחד מגיע את העונש המתוקדק שמגיע לו. זה רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. כך אומר יתרו. נתאר לעצמנו בעל תשובה, מגיע מסוף שבוע של החזרה בתשובה, היה חמישי שישי שבת, לקחו אותו לכינר, שמע שלושה ימים של הרצאות בלחץ, יוצא משם מוצאי שבת, מחליט, זהו, הוכיחו לי שחור על גבי לבן, יש אלוקים, מוכן לקבל עצמו עול מלכות שמיים, הוא עולה לממה ביחד עם עוד 300 איש, שם על עצמו ציצית, הוא אומר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מקבל על עצמו, והתרגשות גדולה יש, הוא הולך שם על הדוכן, מוריד את העגילים מהאוזניים, מוריד את הנזם מהאף, ולא יקחו את זה, יעשו מזה כתר ספר תורה, תורם את הכל, יום ראשון בבוקר הולך קונה תפילין ב-1,500 דולר, הולך לבית הכנסת פעם ראשונה ביום חול מהבר מצווה. מהבר מצווה הוא לא היה בית כנסת, אדם בן 30, מגיע פעם ראשונה עם התפילין, נכנס לבית הכנסת, מניח את התפילין, ברוך השם, בית כנסת קיים, עובד, פעלים שם 100-200 יהודים, איכשהו נכנס, אומר, תשמעו, כל העסק פה לא נראה לי.
לא נראה לי. מה זה פה עומדים שם יושבים? זה לא, לא כך צריך להיות הסדר. סדר חדש. אתם תעברו לפה. אתם תעברו לפה ואתם באמצע. ככה זה, זה לא יכול להיות ככה. מה זה הבלגן הזה? אדוני, סליחה, שעדת, מאיפה אתה בא בכלל? מי אתה? מה זה? מגיע אדם ממדיין. יש מנהיג, יש לו סגנים, יש אנשים. רבותיי, משה רבנו, זה לא ילך. יותר מדי עליך לחץ, אתה טיפול, כל העם לא... שמעתי אותך יתרו, זה רעיון טוב. שבוע שעבר רק התגיירת. הרעיון, רעיון מצוין, נדון בזה בוועדה מצומצמת. בתוך 3 חודשים נגיש מסקנה. לא ככה? נגיד לו, משה אומר ליתרו, תשמע, חותני היקר, הרעיון שאמרת, רעיון סביר. אבל לא למחר בבוקר, תן לחשוב על זה, תן נשב על זה, נראה אם אפשר, יש מספיק שונא בצע באזור. בוא נבדוק. משה רבינו שומע את הרעיון, ולמחרת הוא מבצע את זה. אומרת התורה, וישמע משה לכל חותנו ויעש כל אשר אמר. נחשוב אנחנו על עצמנו, כותב אותו מחבר ספר, נחשוב אנחנו על עצמנו, מה אנחנו היינו עושים בתור גבאי בית כנסת, אם היה מגיע מישהו מבחוץ, לא מחד שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50, שרי עשרות, שמוריד מהגבאי את כל הלחץ ברגע. גמרנו את שמה, גם יום שלישני, גם חמישי עליות, גם שבת בבוקר, גם מנחה, גם לשלוח חזנים להיכל, גם לפתוח את ההיכל, אז לא, בוא תפזר סמכויות. הוא יהיה אחראי על ההיכל, אתה על שני, הוא על חמישי, זה על שלישי, הוא מוציא את הצמים, הוא מוציא את הפעמונים, תפזר סמכויות בית הכנסת. לקחת את הגבאי, הפכת אותו לשליש משרה. אמרנו, הוא כלום. מה, הוא כלום? מקודם הוא היה, היה לו צרו מפתחות עם 14 מפתחות. נשארת לו בקושי מפתח אחד, גם הוא מפתח אפס שיש לכולם אותו דבר. מה? לקחת ממנו את הכל. פעם הוא היה בא בבוקר, היה מצלצל לו המפתחות, יש לו הכל. נגמר. או עסקה פלוץ'. מי היה מסכים לבית הכנסת שלו יבוא מישהו מבחוץ, ייתן לו יצא לפזר את הכל לבין האנשים, והוא יעשה את זה? שמע, רעיון טוב, מחר בבוקר כך, מפתח לכולם, כך אתה, מפתחות כולם ביחד שיהיה להם. מי עושה דבר כזה? אומרים חז"ל, משה רבינו מקבל התורה ונותן התורה, לימד אותנו כלל, קבל את האמת ממי שאמרה, ולא משנה מי האומר ומתי הוא אומר. שמע משה רבינו עצה, והעצה היא טובה, לא משנה אם החותן שלו הוא גר צדק ששבוע שעבר התגייר. העצה טובה, מקובלת, רעיון טוב, לוקחים ממך את הסמכויות, אבל הרעיון הוא טוב, קבל את האמת ממי שאמרה. באה התורה וכותבת לנו, ואתה תחזה לפני מעמד הר סיני, לומר לנו, שהבסיס לקבלת התורה ולקבל את האמת ממי שאומר אותה. אם האמת היא אמת, תקבל אותה. כותב אותו מחבר רעיון נפלא. בוא תראו איך מתחיל ספר שמות. ספר שמות. מי זכה להיות האבא של משה רבנו? אמרם גדול הדור. אומרת הגמרא במסכת סוטה, אמרם גדול הדור היה. אמרם, נולדו לו 2 ילדים לפני משה, מרים ואהרון. מרים נקראה על שם המרירות, אהרון על שם ההיריון. משה רבינו נולד לאחר שאמרם התגרש מאשתו. אמר אמרם, מה? אנחנו נהיה נשואים, יעדו לנו ילדים, יקחו המצרים את הילדים, יזרקו להם לים? גמרנו, בוא נתגרש מנשותינו, ולא נעבור את הדבר הנורא הזה שלוקחים את הילדים וזורקים אותם למים. איזה מין דבר זה? הלך אמרם, כתב גט כריתות לאשתו. אמרו, כל עם ישראל עם גדול הדור, נותן גט כריתות לאשתו, כולנו אחריו. עמדו כולם ונתנו גט כריתות לנשותיהם. כל עם ישראל מתגרש. כולם גרושים. באה מרים הקטנה, ואומרת לאבא שלה, אבא, גזרתך קשה משל פרעה. אבא, הגזרה שלך יותר קשה משל פרעה. למה? שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ואתה גזרת גם על הזכרים וגם על הנקבות. פרעה לא גזר אלא בעולם הזה, ואתה גזרת גם בעולם הזה וגם בעולם הבא.
שמע אמרם, החזיר את אשתו. רבותיי, תקראו את דברי חז"ל האלה ותתרגשו. אמרם גדול הדור היה. גדול הדור. זה לא מה שאנחנו מחליטים גדול הדור. חז"ל מעידים עליו, אמרם גדול הדור היה. הוא ישב וחשב וחשב מה עושים, ואמר על פי הלוכה, צריכים להתגרש. וכוסק הוא מגרש את אשתו, כולם אחריו. באה ילדה קטנה, ואומרת לו, אבא, טעית. אבא, טעית. אתה גוזר גם על הספרים וגם על הנקבות. פרו, רק על הסחרים. אתה גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. פרו, רק בעולם הזה. מה היה עושה אבא שבא אליו ילדה בת 5 ואומרת לו, אבא, טעית בהחלטה שלך? אני לא יודע, תלוי מי הסוג של האבא. אבא אחד לא שומע בכלל. לא שומע, זה עובר לו לידו. הוא בא, אומר את מה שאומר, עושה ככה עם הראש, לא אפילו לא שומע מה אומרת. יש אחד אומר, תגיד לי, את חוצפנית, את יודעת? לא ככה? מה את מתערבת? מה? מי הגננת שלך? מה זה? מה תגידי לאבא שלך מה לעשות? איזה מין דבר זה? עומדת ילדה קטנה, ילדה קטנה, אומרת לאבא, אבא אתה גדול הדור, אבל אתה טועה. אומר אמרם, את צודקת. הלך אמרם וחיתן את אשתו, לקח את אשתו בחזרה, עמדו כל עם ישראל ולקחו את נשותיהם חזרה. אמר הקדוש ברוך הוא האבא של מי שיקבל את התורה. למה? לשמוע אמת מילדה של בגיל 5 ולקבל את זה, זה יכול להיות אבא של מישהו שיקבל את התורה. משה רבינו נהיה מני של כלל ישראל. מגיע אליו יתרו, נותן עצה, העצה האמיתית, קבל אותה ממי שאמרה. אמר הקדוש ברוך הוא על פתיחה של פרשת יתרו, ללמד אותנו שקבלת התורה, היסוד לקבלת התורה, לקבל את האמת ממי שאמרה. אם מישהו אומר לך דבר נכון, קבל אותו. זה היסוד שמופיע בפתיחה לפרשת יתרו. לאחר ההקדמה הזאת, נוכל בסייעתא דשמיא לדבר קצת על נושא בפרשה, ולהבין מכאן איזושהי מסקנה. בפסוקים בפרשת ואתחנן, מצווה אותנו התורה להיזהר ולהישמר שלא לשכוח את מעמד הר סיני. אומרת התורה, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך. ולדעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, באמור השם אליי, יקל לי את העם ואשמיעם את דבריי, אשר ילמדון להירא אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם ילמדון. רש"י אומר, אם תעשו את זה, תהיו חכמים. אם לא תעשו את זה, תשכחו, אתם תהיו חסרי דעת, תהיו טיפשים. הרמב"ן אומר שזה באיסור שלא תעשה. כותב הרמב"ן, מצוות לא תעשה, להזהיר בה מאוד. כי כאשר אמר שניזהר בכל המצוות ונשמור החוקים לעשותם, חזר ואמר, רק אני מזהירך מאוד להישמר ולשמור עצמך מאוד מאוד, לזכור מאין באו אליך המצוות, שלא תשכח מעמד הר סיני מכל הדברים אשר ראו שם עיניך, הקולות והברקים, את כבודו ואת גודלו ודבריו אשר שמעת שם מתוך האש, ותודיע כל הדברים אשר ראו עיניך במעמד הנכבד ההוא לבניך ולבני בניך עד עולם. כותב הרמב"ן, והנה קודם שיזכיר הדיברות שנאמרו שם, הזהיר במצוות לא תעשה, שלא נשכח דבר מן המעמד ההוא, ולא נסירהו מליבנו לעולם. הרמב"ן אומר שמי ששוכח את מעמד הר סיני, עובר בלא תעשה. הרמב"ם לא מונה את זה במניין המצוות, והרמב"ן בהשגותיו על ספר המצוות של הרמב"ם מאיר עליו. שאלה מן המצוות ששכחם הרב, וכותב הרמב"ן בספר המצווה, מצווה שהתורה ציוותה אותנו שלא נשכח מעמד הר סיני, ולא יסיר אותו מדעתנו, והוא יסוד גדול בתורה, כותב הרמב"ן בספר המצווה. הרמב"ם לא מונה את זה בספר המצווה,
אבל הרמב״ם באיגרת תימן, כותב הרמב״ם ליהודי תימן, וכמו כן, זכרו מעמד הר סיני שציוונו הקדוש ברוך הוא לזוכרו תמיד, וגם הזהירנו מלשכוח אותו, וציוונו ללמד אותו לבנינו כדי שיגדלו על תלמודו. כך כותב הרמב״ם באיגרת תימן. הטור באורח חיים סימן ממ"ז כותב להלכה שבברכה שאנחנו מברכים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, בברכה הזאת צריך לכוון על מעמד הר סיני. כך כותב הטור, שהוא בחר בנו מכל העובדי כוכבים, וקרבנו לפני הר סיני, והשמיענו דבריו מתוך האש. במוגן אברום, מביא המגן אברהם בשם הארי הקדוש, שבאהבת עולם צריך לכוון, כשאומרים, ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול סלע באמת ואהבה, כותב המוגן אברום בשם הארי הקדוש, לכוון על מעמד הר סיני. ממילא ישנם אנשים שלאחר כל יום לאחר תפילת שחרית, לשיטת בני עדות אשכנז יש 6 זכירות לאחר התפילה, ולעדות הספרד יש 10 זכירות, ובהם הזכירה של מעמד הר סיני. אנחנו היום רוצים לעמוד על נקודה שקשורה למעמד הר סיני. כתוב בפסוק, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת ההר השן, וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק. כתוב וכל העם רואים את הקולות. אומרים חז"ל במחילתא, היה כנס. בכל מקום שומעים קולות, כאן ראו קולות. בחז"ל כתוב, בשעה שהקדוש ברוך הוא היה מדבר, היה הדיבור הופך לאש, האש הייתה יוצאת מפיו ונחקקת על הלוחות. עם ישראל ראה כיצד הדיבור יוצא מהפה, ראו קולות. זה היה פעם יחידה שקולות נראו, קולות נשמעים, זה היה פעם נס מיוחד למעמד הר סיני. המהר"ל בספרו תפארת ישראל עומד על הבדל שישנם בין הדברים שכתובים בפרשת יתרו לגבי מעמד הר סיני לבין דברים שכתובים בפרשת ואתחנן לגבי מעמד הר סיני. כותב המהר"ל, אולי נסביר את הדברים שלו. אומר המהר"ל, בפרשת יתרו עיקר הדגש הוא על השמיעה. קולות, היה קול שופר הולך וחזק, עם ישראל שמע קולות, עם ישראל שמע ברקים, היה תהליך של שמיעה, הדבר העיקרי היה שמיעה, וכל העם שומעים את הקולות. תשימו לב, אומר המהר"ל, שעיקר הדגש בפרשת יתרו הוא על השמיעה. בפרשת ואתחנן, גם שם יש שוב פעם חוזר המעמד הר סיני, ושם עיקר הדגש הוא על נושא האש. לא, נכון שגם פה מוזכר נושא האש. תפתחו פרשת יתרו, גם כאן מוזכר האש, פעם או פעמיים. אבל תפתחו פרשת ואתחנן, שם זה מוזכר לפחות 10 פעמים המילה אש. מביא המהר"ל, ההר בוער באש עד לב השמיים. לא כתוב בפרשת יתרו שהאש הגיעה עד השמיים. וידבר השם עליכם מתוך האש. ביום דיבר השם עליכם בחורב מתוך האש. השם העם כל אלוקים מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי. ועל הארץ הרחה את אישו הגדולה ודבריו שמעת מתוך האש. את הדברים האלה דיבר השם בהר מתוך האש ואת קולו שמענו מתוך האש. ואתה למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת? כי מי כל בשר אשר שמע כל אלוקים חיים מדבר מתוך האש כמונו ויחי. שואל המהר"ל, למה הדגש בפרשת ואתחנן זה על האש? ואילו הדגש כאן, רוב הדברים מדברים על הקולות. כך שואל המהר"ל בספרו תפארת ישראל, פרק מ"ג, שם הוא עומד לבאר בכלל את ההבדלים שישנם בין הלוחות בפרשת יתרו ללוחות בפרשת ואתחנן. כדי להבין מה המושג הזה של האש, כולנו יודעים שמה שהפחיד את עם ישראל במעמד הר סיני היה האש הגדולה. מה זה הפחיד? עד כדי כך שעם ישראל פונה למשה רבינו ואומר לו, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוקים. למה? פן נמות. למה נמות? הדבר היחיד שהם מפחדים זה בגלל האש הגדולה.
האש הגדולה שהייתה שם, מזה הם פחדו. נשאלת השאלה, ורבותינו עומדים לנסות לבאר מה מונח בה. כולנו יודעים שאין מוקדם ומאוחר בתורה. עם ישראל מגיע להר סיני בראש חודש סיוון, כך כתוב כאן בפרשה, רש"י מביא את הדברים. בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. אומר רש"י, ביום הזה בראש חודש. ראש חודש סיוון, עם ישראל מגיע אל המדבר. מה הם עשו בהר סיני, מראש חודש ועד זין בסיוון? הרי קבלת התורה לכולי עלמא הייתה בשבת, שזה היה יד זין בסיוון, מה הם עשו? אז כתוב בכמה וכמה מדרשי חז"ל מה היה במהלך כל הימים שעם ישראל היה שם במצרים, בהר סיני. בסוף פרשת משפטים מסופר מה קרה בתאריך ה' בחודש סיוון. כתוב בתורה, נקרא את הדברים, פרשת משפטים. ומשה ניגש לבדו אל השם, והם לא ייגשו, והעם לא יעלו עמו. ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי השם ואת כל המשפטים. ויען כל העם, כל אחד, ויאמרו, כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. מה קרה כאן? כתוב בחז"ל, משה רבינו כתב, כמו שכתוב כאן בפסוק, ויכתוב משה את כל דברי השם. משה רבינו כתב מבראשית ועד מרא. כל מה שהיה מבראשית ועד מרא, כל המצוות שנסתברו במרא, שבע מצוות בני נוח, פלוס ארבע מצוות או שלוש מצוות, תלוי בשיטות בחז"ל, שבת, כיבוד אב, פרה אדומה ודינים, כך מביא כאן רש"י, ארבע מצוות שניתנו במרא. שם שם לו חוק ומשפט ושם נישאו, רש"י בפרשת בשלח מביא שלוש מצוות, כאן רש"י מביא ארבע, דברי המחילתא. משה מקריא להם את כל התורה, כל מה שנסתברו במרא, ושואל אותם, אתם מקבלים את התורה? וכולם אומרים, נעשה ונשמע. יוצאים 60 ריבו מלאכים ושמים להם על הראש שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. מתי? בה' בסיוון. יום חמישי, כהשתא יום חמישי, שמו להם על הראש שני כתרים, עם ישראל אומר נעשה ונשמע. משה רבינו רואה את התשוקה של עם ישראל למעמד הר סיני, עם ישראל אומר נעשה ונשמע, עם ישראל מוכן לקבל את התורה. שואל אותם משה, אתם רוצים לראות את הקדוש ברוך הוא? ועם ישראל אומר בשקיקה, רצוננו לראות את בורנו. כן, רוצים לראות. משה רבינו מתכונן למעמד הר סיני, ומה הוא עושה? וישכם בבוקר, ה' בסיוון, ויבן מזבח תחת ההר, ו-12 מצבה ל-12 שבטי ישראל, וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות, ויזבחו זבחים שלמים להשם פרים, ויקח משה חצי אדם וישם בהגנות, וחצי אדם זרק על המזבח. משה רבינו חילק את הדם של הקורבנות לשניים. חז"ל שואלים, מי חילק אותם? איך אתה יכול לחלק חצי חצי? אומר רש"י בשם חז"ל, במלאך וחילקם. אבל אתה לא יודע אם נשאר עוד דם בבהמה, אתה שוחט, אתה מקבל דם, אולי עוד נשאר בפנים. אתה אומר שחילקת אותם חצי חצי, מי יכול לחלק חצי חצי? רק מלאך חילק אותם. במלאך וחילקם, הולך משה רבינו, חצי הוא שם על המזבח, וחצי הוא מזה על עם ישראל. הדם הזה שהיה על עם ישראל, אומרים חז"ל, זה היה העדי, הקישוט שהיה לעם ישראל. עם ישראל מקושט בדם של דם הברית, הוא קורא איתם ברית, ויקח סכר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. מוכנים לקבל, עם ישראל משתוקק, מחכה כבר לרגע, רצוננו לראות את בורנו. יום שישי, שבת מגיע, עם ישראל ויתייצבו בתחתית ההר. אומרת הגמרא במסכת שבת דף פח, הקדוש ברוך הוא הרים את הר סיני ואמר להם לעם ישראל, מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהא קבורתכם. אני קובר אתכם פה. כולם אמרו, מה פתאום? מקבלים את התורה. שואל תוספות לשבת פח למעלה, עם ישראל כבר אמר נעשה ונשמע ביום חמישי. עם ישראל מוכן לקבל את התורה, הוא אומר רצוננו לראות את מלבורנו. אז למה אתה מרים עליהם את ההר? בשביל מה האיומים האלה? כולם אומרים רוצים לראות, ולא רק שזה סתם איומים. חז"ל אומרים מכאן מודעה רבה לאורייתא, שאם יחטאו יוכלו להגיד קיבלנו בכפייה עד פורים, שקיימו וקיבלו היהודים, שם קיבלו מאהבה. בשביל מה להרים את ההר ולאיים עליהם? מה תועלת בזה? שואל תוספות. אומר תוספות תירוץ, הסיבה היא
פחד הקדוש ברוך הוא שמה יחזרו בהם. למה? בגלל האש הגדולה. הם יראו את האש הגדולה שמגיעה עד השמיים, יראו את האש שיוצאת מפי הגבורה, הם יבהלו ויחזרו בהם. לקח הקדוש ברוך הוא, לפני שאני מתחיל את מעמד הר סיני, אתם מקבלים את התורה, אם לא אני קובר אתכם. קיבלו, אפשר לגשת את מעמד הר סיני. ניגשים, שומעים שני דיברות, אנוכי ולא יהיה לך, מתחננים למשה, דבר אתה עמנו, ולדבר עמנו השם. פן נמות, אומרים חז"ל בפני האש הגדולה. מפחדים מפחד מוות, מהאש. רבותיי, שאלה מתבקשת מאליה. אז בשביל מה האש? אי אפשר לתת מתן תורה בלי אש? יהיה קולות, יהיה ברקים, כל שופר הולך וחזק, מעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא יורד, עם 22 אלף מלאכי השרת, כל אחד יורד עם דגלים, מחזה כזה, שקט בעולם, ציפור לא צייץ, עוף לא פרח, חמור לא נער, בהמה לא געתה, נשמע קולו של הקדוש ברוך הוא מסוף העולם ועד סופו, איזה מעמד, בשביל מה צריך את האש? עם ישראל רואה אש, פוחד, אומר הקדוש ברוך הוא, אל דבר, אל פחדים. והקדוש ברוך הוא ידע שהם יפחדו, הרים עליהם את ההר, אמר, אני קובר אתכם. ריבונו של עולם, אל תרים הרים, אל תכפה עלינו, נעשה את התורה ברצון ובססון, אמרנו נעשה ונשמע כבר ביום חמישי, רוצים לקבל את התורה, בשביל מה צריך את האש? הקדוש ברוך הוא אומר, אש, שווה לי האש, האש אני צריך אותה, אפילו שתגידו לא רוצים לשמוע, ואפילו שתגידו כפייה, הכל שווה לי, רק שיהיה האש. בשביל מה צריך את האש הזו? רב הפחד, ואם היה ברקים, למה? ברקים זה אש. כל שופר הולך וחזק, לא מספיק. זה כל שופר בקולו של הקדוש ברוך הוא, לא מספיק. אם הקדוש ברוך הוא נותן כמה רעמים, אתה יודע, קצת כתוב בחז"ל, למה נבראו רעמים? כדי לפשט הקמומיות שבלב. לפעמים אדם שומע רעם כזה, זה מקפיץ אותו, הוא נבהל מספיק, למה צריך דווקא אש? טוב, כדי להסביר את הדברים, אנחנו צריכים קצת להעתיק למקומות אחרים, ובעזרת השם בסוף נגיע גם לאש. רבותינו עומדים על יסוד נפלא, שכותב אותו המהר"ל, שם בתפארת ישראל פרק מ"ג, כותב המהר"ל יסוד. ישנם לאדם שני כוחות שפועלים אצלו. מה הם שני הכוחות שפועלים אצלו? כוח השמיעה וכוח הראייה. אלה שני השמיעות, אלה שני הדברים העיקריים שפועלים על האדם. יש מה שהאדם שומע נכנס בתוכו, ומה שהאדם רואה נכנס בתוכו. איזה כוח הוא יותר חזק באדם? כולנו יודעים שהחלק החזק יותר אצל האדם הוא החלק החזותי יותר מאשר החלק השמעי. הרבה יותר אדם מתרגש ממה שהוא רואה, הרבה יותר ממה שהוא שומע. זאת מציאות, אומנם זה לא כתוב בחז"ל, אומנם כתוב בקהלת כתוב, טוב מראה עיניים, אבל ישנה אמרה שדווקא אני חושב שהרעיון שלה, הממציא שלה הוא של פוג'י. יש לו שם כתוב, תמונה אחת שווה אלף מילים. זה לא רעיון של לא מופיע בחז"ל, אבל בכל אופן הרעיון מופיע. מה המונח כאן ברעיון הזה? אנחנו מבוססים על דברי חז"ל ורוצים להגיע לכמה וכמה רעיונות שרבותינו מלמדים אותנו. במסכת יבמות דף ס"ב אומרת הגמרא, שלושה דברים עשה משה רבינו מדעתו והסכים לזה הקדוש ברוך הוא. הדבר הראשון שעשה משה רבינו הוא פרש מאשתו. פרש מאשתו, אמר משה קל וחומר, ומה עם ישראל שעומדים לקבל את התורה, מה הפריש אותם הקדוש ברוך הוא שלושה ימים קודם? הוא נתן להם תאריך מתי הוא בא, הוא הפריש להם שלושה ימים קודם. אני, שאני לא יודע מתי הקדוש ברוך הוא יבוא, היום, מחר, אתמול, עוד שעה, עוד שעתיים, אז ודאי שאני צריך להיות פרוש, ופרש. והסכים הקדוש ברוך הוא לדעתו, שנאמר, לך אמור להם, כמו שובו לכם לאוהליכם, ואתה פה עמוד עמדי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תשאר פה, הם ילכו חזרה לאוהלים, אתה תחזור פה. שיבר משה את הלוחות, והקדוש ברוך הוא הודה לו. שנאמר, אשר שיברת, ישר כוח ששיברת. שואלת הגמרא, למה הוא שבר את הלוחות? אומרת הגמרא, תירוץ, עשה משה רבינו קל וחומר. מה קל וחומר? אמר משה רבינו, אם פסח, שהיא מצווה אחת מתרי"ג מצוות, שבה נאמר, כל בן נכר לא יאכל בו,
ישראל כולם מומרים, ואני הולך לתת להם את כל התורה, אם על מצווה אחת נאמר כל בן אחר לא יאכל בו, אז על כל התורה ודאי שאסור. הלך משה ושבר את הלוחות, והקדוש ברוך הוא הודה לו, ישר כוח ששיברת. שואל המהרש"א שם במסכת יבמות בדף ס"ב, אם משה עשה קל וחומר, אז למה הוא לא עשה את הקל וחומר למעלה בשמיים? היה עושה את הקל וחומר למעלה בשמיים ושובר את זה שמה, למה הוא צריך לרדת למטה ולעשות קל וחומר למטה וכאן לשבור? תעשה את זה למעלה, שם עשית קל וחומר. הקל וחומר אומר לך שעם ישראל עובד את העגל, תעשה קל וחומר. אם בשביל פסח אמר הקל וחומר כל בן אחר לא יאכל בו, בשביל עם שלם שהוא מומר, תשבור את זה, שמה אתה צריך לסחוב את התורה עד למטה? אומר המהרש"א שני תירוצים, אחד בשמו ואחד בשם בעל העיקרים. תירוץ ראשון, אומר המהרש"א, רצה ללמדנו משה שאפילו שומע אדם מיחידי שהוא נאמן, אסור לקבל עדותו ולעשות דבר על פיו. אדם שומע ממישהו ידיעה, שומע, יהיה האדם הכי נאמן עליך, החבר הכי טוב שלך, האדם הכי קרוב אליך, אל תסמוך על עדות שמיעה עד שתראה את זה בעיניים. שומע משה מפי הגבורה, עם ישראל למטה עשו עגל, משה לא שובר. מתי הוא עושה קל וחומר? כשהוא רואה בעיניים. משה רצה ללמד אותנו, אל תסמוך על מידע שמעי, אלא תראה בעיניים. בעל העיקרים, במאמר ד' כותב, שהדבר הנראה לעין מצער אדם יותר צער גדול מהידיעה. שהאדם יותר מתפעל מהמורגש בחוש, יותר ממה שהתפעל בהנודע באמיתות. מה שהאדם רואה בעיניים, ההתפעלות שלו היא יותר מאשר אדם שומע. למרות שמשה רבינו שמע מפי הגבורה, אבל ראייה בעין היא יותר חזקה מאשר שמיעה, אפילו שהשמיעה מפי הגבורה. על פי זה חוזר המהרש"א על אותו קו, גמרא במסכת סוטה דף ל"ד. עם ישראל עובר את הירדן, וכשעם ישראל עובר את הירדן המים ניצבים, ניצבו, קמו נד אחד, כתוב בנביא בספר יהושע פרק ג'. שואלת הגמרא בסוטה ל"ד, לכמה, לאיזה גובה הגיעו המים? וכמה גובהן של מים? 12 מיל על 12 מיל כנגד מחנה ישראל, דברי רבי יהודה. אמר לו רבי אלעזר ברבי שמעון, מלמד שהיו המים נתגשים ועולים כפין על גבי כפין יותר משלוש מאות מיל. למה? כדי שיראו אותם כל מלכי מזרח ומערב. שנאמר ויקשמוע כל מלכי האמורי אשר בעבר הירדן ימה וכל מלכי הכנעני אשר על הים, אשר הוביש את מי הירדן מפני בני ישראל עד עורבם ואימס לבבם. הקדוש ברוך הוא הרים את הים, את הירדן, לגובה של 300 מיל. למה זה נעשה? אומר המהרש"א, הגמרא שם במסכת סוטה ממשיכה, והפרחיו אמרה לשלוחיו של יהושע, יהושע שלח שני מרגלים חרש, אומרת רחב לשני השליחים, שמענו כי הוביש השם את מי ים סוף, וכתיב ונשמע וימס לבבינו. אומר המהרש"א, כתוב בתורה, בשעה שהקדוש ברוך הוא בקע את ים סוף, כתוב ויבקעו המים, לא כתוב ויבקע הים. למה כתוב ויבקעו המים? כל מימות שבעולם נפקעו. אין מקום אחד בעולם שהמים לא נפקעו. עומדת אישה במואב, עושה ספונג'ה. פתאום בתוך הדלי של המים, המים באמצע. שני צדדים, המים משני צדדים, הסחבה באמצע. מה זה? מה זה? שדים יש לנו בבית. רצה מהר לשכנה דופקת. תגידי, ראית עכשיו מה נעשה? לא, מה נעשה? יש לך דלי מים? תסתכלי, אין לי דלי. אבל יש לה מרק על הגז. שני צדדים של מרק משני צדדים, הכישועים באמצע. מה זה? כל מימות שבעולם נפקעו. יושב אדם באמבטיה, שני צדדים מים, הוא יושב יבש. כל העולם נחלקו המים. שואל המהרש"א, למה זה נעשה? אומר המהרש"א, איך ידע כל העולם שהקדוש ברוך הוא בקע ים סוף? באותו רגע שכל אחד בבית שלו נפקע לו הסיר והדלי, כשהגיע להם המידע שים סוף נפקע, הם לא אמרו לא יכול להיות. בטח יכול להיות, אם אצלי בבית נפקע הסיר, בטח שנפקע הים. אם היו רק אומרים להם, הם לא היו מאמינים. כשהם ראו בעין שלהם את הסיר, הם כבר האמינו על הים.
כי דבר שהאדם רואה הוא מאמין יותר ממה שהוא שומע, ויהיה השומע הכי נאמן אצלו. אומר האור החיים הקדוש פרשת שבוע שעבר, עם ישראל נגמר לו החררה. יצאו ממצרים, לקחו חררה שהספיקה להם 60 סעודות, נגמר, מגיע תדווה בייר, אין יותר אוכל. נו, הקדוש ברוך הוא מודיע למשה רבינו לא לדאוג, מחר יבוא מן, בבוקר יהיה מן, והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, ויאמר השם אל משה, הנה אני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, למען אנשינו הילך בתורתי אם לא, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, והיה משנה על אשר ילקטו יום יום, כל יום ירד לכם עומר לאחד, בשבת יורד דאבל, כפול יהיה לכם במפורת יוסף. יופי, משה רבינו יום שישי יורד לכם כפול. משה רבינו בא, מודיע לבני ישראל ואומר להם, מחר בבוקר יהיה לכם טל, יהיה לכם מן ליד הדלת, תהיו רגועים. בבוקר הם קמים, ויראו בני ישראל ויאמרו איש אל אחיו מן הוא, כי לא ידעו מה הוא. ויאמר משה עליהם, הוא הלחם אשר נתן השם לאוכלה. זה הדבר אשר ציווה השם, לקטו ממנו איש לפי אוכלו, אומר לגולגולת מפרנסותיכם, איש לאשר בו לא תיקחו, כל אחד לוקח רק עומר לאחד, יהיה ברכה, מספיק עומר. לא להשאיר למחר כלום, מי שישאיר יהיה תולעים. בסדר גמור, שני אנשים השאירו, ירום תולעים ואיבש. יום שישי בבוקר, עם ישראל מתעורר, מי שיש לו 12 נפשות יודע שיש לדעת הדלת 12 עומרים, קם בבוקר מוצא 24. מה זה? מבצע אחד ועוד אחד. מה זה? איך נהיה 24? מה קרה? באים הנשיאים למשה רבינו ואומרים למשה, קיבלנו שני עומרים היום, 24 כפול יש לנו. ויאמר עליהם, הוא הדבר אשר דיבר השם שבתון שבת קודש להשם מחר, את אשר תאפו אפו ואת אשר תבשלו בשלו ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר. תשמרו אותו עד הבוקר, תראו, לא יקרה כלום, לא יהיה תולעים. מחר בבוקר אין מן, היום יורד גם בשביל מחר. שואל האור החיים הקדוש, מה עשה כאן משה רבינו? הקדוש ברוך הוא אומר לו, ביום הראשון מחר ירד מן, וביום שישי ירד כפול. ומשה רבינו אומר להם רק דבר אחד, מחר יורד מן. שואל האור החיים, למה הוא לא הודיע לו? תודיע להם, מחר יורד מן, וביום שישי יורד כפול. למה הוא המתין עם זה? אם הקדוש ברוך הוא אמר לו להגיד להם, הרי הוא כנביא הכובש נבואתו, ונביא הכובש נבואתו חייב מיתה. ואם משה רבינו שכח, למה לא הזכיר לו ביום שלישי? למה הוא נתן לו למשוך את זה עד יום שישי? אומר האור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא לא אמר למשה רבינו שיספר את זה לבני ישראל. תמצא ותראה בציווי שהקדוש ברוך הוא ציווה, הוא לא אמר לו לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור. לא, הוא סיפר את זה למשה בדרך סוד. אמר לו למשה, כל השבוע ירד מן ביום שישי כפול. אז למה משה לא סיפר להם את זה קודם? אומר האור החיים הקדוש, משה רבינו רצה שזה ירד כפול, הם יראו בעיניים ואז הם התרגשו, ראו כי השם נתן לכם את השבת. אם הייתי מספר את זה קודם, זה היה שמיעה, מה שפועל אפקט הראייה לא פועל מה שפועל כאפקט של שמיעה. אמר משה, נחכה ליום שישי, כל אחד ימצא כפול, ישאל מה זה, אני אגיד להם, ראו כי השם נתן לכם את השבת, כי הראייה פועלת אצל האדם יותר מה שפועל חוש השמיעה. על פי זה נוכל בסייעתא דשמיא להבין כמה וכמה דברים בדברי רבותינו בנושא הראייה. נפלא. אז זה בעזרת השם, אם ניתן שיעור פעם על השמיעה, אז נסביר למה וישמע איתו. נכון? לא כתוב, שמע. שמע כתוב, כתוב שמע קריאת ים סוף. מצוין, אתה שואל שאלה מצוינת, ועל זה אולי צריך לתת שיעור נוסף. אם לא יש שיעור אחר, אז אני אגיד את זה, כי זה העניין של עבד עברי שרוצים לו את האוזן. אוזן ששמע. אם אנחנו אומרים שכל האפקט הוא אפקט הראייה, אז צריך להגיד, עין שראתה, צריך לעשות לו חור בעין. אבל זה בעזרת השם, שיעור בפני עצמו, אולי בעזרת השם שבוע, אולי. בכל אופן, מה שכאן אנחנו רוצים להוציא זה יסוד נוסף. בפרשה שלנו אנחנו יודעים מי נבחרו לדיינים. אומר לו יתרו, כדי לבחור דיינים צריכים יראי אלוקים, אנשי אמת, שונא בצע, דיינים זה השופרה שבשופרה. לא רק שהם שופרה זה בשופרה, חז"ל אומרים שדיין יושב בדין, הוא צריך לחשוב כאילו חרב מונחת בין ירקותיו, והגהנם פתוח. יושב דיין, מתחתיו יש חרב, ויושב לו גהנום. נו, הוא יושב לדון, בשיא הפחד והמורה.
דיין נקרא בשם אלוקים, הוא שותף של הקדוש ברוך הוא, נקרא בשם אלוקים דיין. אומרת הגמרא במסכת שבועות בדף למד א', אני אומר בשפה שלנו, הגמרא אחרי זה תבינו אותה, כי הגמרא מאוד פשוטה אחרי שמסבירים את זה. ישנו אדם שהוא צבאי במקצוע, צבאי, עובד ברוך השם, צבאי טוב, מצליח, מצובע בתים, ברוך השם. הצבאי הזה הזמין אותו בן אדם אחד לצבוע את הווילה שלו. יש לו וילה בסביון, 500 מטר, אומר לו, בבקשה, אני רוצה צבע, שלייפלק, חלק עם אורי, צבע אוף-וייט. מביא לו את המניפה הזאת עם הצבעים, אומר לו, תבחר, אומר לו, הנה זה, שם על הקיר, אומר לו, WW75, H של טמבור, יופי. כותב בהזמנה WW75, יופי, מזמין את ההזמנה, מתאים, חותם וילה כזאת, 70,000 שקל, חותמים עבודה, חצי תחילת העבודה, חצי בסיום, זהו, 30 יום סיום. הצבאי מגיע יום-יום, גומר לעבוד, נגמר ה-30 יום, גמר את העבודה, קורא לבעל הבית, תקע על התקרה, הקיר אומר, זה אוף-בית? מה? זה שמנת. לא התמדתי את זה, לא הצבע. הוא מרים את הגלון, אומר לו, הנה תראה, פוליסה, 70 כתוב, בהזמנה. FFW75, הנה תקל על הפחית, מה שכתוב לך על הפח, על הגלון, אותו דבר מה שהזמנת, הנה תראה, אני לא הזמנתי משהו אחר, מה אכפת לי לצבוע באיזה צבע? מה שהזמנת זה הזמנה, זה כתוב. לא, לא הזמנתי את זה, לא משלם לך כלום. מה לא משלם כלום? אתה יהודי שומר תורה ומצוות, בוא לדין תורה. בבקשה, בוא לדין תורה, מה? הולך, לוקח מסריטה, מסריט את הווילה שלו מכל הכיוונים, כשיש לו צבע צבעוני, מזמין דיון בבית הדין הרבני בתל אביב, קובעים דיון לתאריך זה וזה, שעה 11 בבוקר. יופי. מגיע הצבאי, הוא באמצע העבודה, עובד שם בשדרות דוד המלך, צובע שם, הוא בא באמצע העבודה, לבוש עם טרנינג של עבודה, ברוך השם, כולו טמבור מלמעלה עד למטה, כל צבעי הקשת פלוס. יש עליו כל הצבאים, הוא מגיע לדיון, אפילו על הידיים שלו יש לו צבע, הוא רק מנקה את זה קצת עם טינר, שהוא יוכל לגשת לרבנים, והם אומרו לו, מגיע גם כן, השיר הזה בא לווילה, מרצדס, גג פתוח, יוצא החוצה ברוך השם, חליפה, עניבה, נעליים של קורקודיל, עם תיק ג'יימס בונד, בתוכו יש מחשב, איפה אולם 312? למעלה קומבית, עולה למעלה, נכנס, מתיישב על דוכן העדים, פותח את התיק, מוציא את המחשב, לוחץ עליו, יש לו מצגת מוכנה. נכנסים הדיינים, כאן עומד הזה הצבאי, טרנינג צבעוני, כאן מולו עומד אחד מעונב מלמעלה עד למטה, עם מחשב, ג'יימס בונד מאור, עומד ככה, איך שהדיינים נכנסים, רבותיי, אין היום דיון. שואל השיר, מה זה, פגרה? לא אומר, היום אין דיון, אתם לא יכולים לבוא ככה, אחד מגיע טרנינג עם לכלוך, אחד מגיע ככה מעונב. אומר הדיין לצבאי, אומר, תשמע, אתה תלך הביתה, תביא חליפה יפה עם עניבה, ותבוא ככה לדיון. אל תבוא ככה, מה זה פה? לא ככה באים פה. אומר הצבאי, כבוד הרב, אני אין לי חליפות. החליפה הכי יפה שלי זה טרנינג לבן. אין לי חליפות. אין. אני לא לובש חליפות. זה, יש לי טרנינג לבן, זה אני הולך לשבת. אין לי חליפות. אין לך חליפות? הוא אומר, אומר להשאיר, שמה, אין לו חליפות. אתה תבוא עם טרנינג לבן. אומרים חזל, לא ייתכן שיבוא אחד לבוש בגדים מהאמנה וחברו לבוש מרטוטין. למה? אומרים חזל, והדבר הזה הוא פלא, רב ליב חסמן שואל את זה, שואל את רב חצק לוינשטיין בספר שלו, כולם שואלים אותה שאלה, מה זה משנה איך הוא לבוש? הרי יש כאן שאלה מהותית, זה הצבע או לא הצבע? מה זה משנה? זה אוף-וייט או זה שמנת? זה כזה או כזה? מה צריך פה שיבוא עם עניבה? מה זה? זה דבר מיוחד? אומרים חז"ל, אסור לשני בני אדם להתייצב עם שני צורות שונות. למה? תשמעו דבר נורא. אומרים חז"ל, אם ההוא יהיה מעונב וזה יהיה לבוש בבגדים מלוכלכים, לא משנה מה הוא איתן. באופן טבעי, הלב נמשך לאדם המעונב. למה? כי החזות של האדם מושכת אותו יותר ממה שהוא שומע. איתן הצבאי טענות הכי טובות, אבל מולו התיישב אחד יפה עם עניבה,
לכן כותב רב חסקי לוינשטיין, קוראים לבגד בשם מכבדותה, כי הבגד מכבד את האדם, והכבוד הזה מושך את עיני הדיינים. הוא יכול להיות ירא אלוקים ושונא בצע, הוא יכול להיות מה שאתה רוצה, אבל זה לא נשלט אצלו, כי העין של האדם תופסת יותר מה שהשמע שלו, ולכן איתן הטוען מה שהוא רוצה. אבל עם כל מה שהוא איתן, כשהוא יעמוד והחזות החיצונית שלו מדברת, העין של האדם תימשך אחרי החזות החיצונית. על פי הדברים האלה, אני חושב שיש לנו הסבר נפלא לדברי גמרא במסכת ברכות, שדיברנו עליה פעם בעבר, אבל אפשר עכשיו להבין אותה ביתר שאת. הגמרא במסכת ברכות מספרת סיפור. מעשה בחסיד אחד שהקניתתו אשתו בערב ראש השנה בשני בצורת. מה קרה? חסיד אחד, ערב ראש השנה, חפתת באלול, 16:00, 6 כניסת החג, ברוך השם בבית של החסיד, הכל מוכן לראש השנה. אמרו סליחס, עד 7:00, מי הווסיקין, אחרי זה כל התהילים, כוללים לראש השנה, יום מדהים. נגמר, הכל מוכן, הכל הפלטות והכל ברוך השם, השולחן מוכר, יש שם כבר על השולחן מונח הרימון והתמר והקרטי והסילקה והגזר, הכל מונח על השולחן, מחכים לסעודה, יאכלו סעודה, שעה 16:00 דופק בדלת מישהו, אומר סליחה, רב חוסין, צדקה תציל ממוות, מחר בבוקר במוסף תגידו, תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה, אולי משהו צדקה? ערב ראש שנה ב-16:00 אין לך מה לעשות, רק לעשות צדקה. הוא אומר, אגיד לך את האמת, אומר לך יש רוביה וסילקה, אני רואה על השולחן, רימונים, הכל יש לך, לי אין מחר, אין לי היום בערב על מה לעשות קידוש, אין לי בבית חלות, על מה אתה מדבר איתי, רימונים וראש של כבש, אין לי בבית מה לאכול, אין מה לעשות קידוש. הוא אומר ככה, תראה, אני אגיד לך את האמת, אני נתתי את כל הכסף שלי לקופת העיר לפני ראש שנה, צלטלתי 1,800, נתתי כל הכסף, השארתי לי בבית דינר אחד לצום גדליה. בבוקר שאני אפתחו את המכולת, יהיה לי לחם ושני חלב. זה השארתי לי, אין לי כסף יותר. הוא אומר, לחם ושני חלב, בדיוק מספיק לשני חלות ובקבוק יין. נו, שומע את זה, מוציא את העולה למעלה, מעל הסוכר יש את הדינר, מוריד את זה, נותן לו, אומר לו, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, סוגרים את הדלת. הרבנית שומעת מהדלת, מישהו נפתח, נסגר. דוד, מה זה? מה, אני מסכן, אין לו מה לעשות, יין וזה, נתתי לו, היה למעלה, על הסוכר, היה דינר, נתתי לו. מה עשית, דוד? יום ראשון, מה יאכלו הילדים? אין חלות, אין חלב, מה, מה תשלחתם לבית ספר? תדאגי, עד אחרי ראש השנה, שנה חדשה, ברכה חדשה, יבוא. זה מסכן לא היה לו. אומר, מה אתה? הוא יצא אצל מישהו אחר, זה הדינר, ידעת שאין יותר כסף, מה נתת לו? נו. התפתחה תגרה בין הבעל האישה, מצב לא סימפטי, ערב ראש השנה, זה לא זמן לריב, אבל האווירה לא נעימה. חוזר הבעל מהתפילה, נו, עושים קידוש, אחרי קידוש נותנים ידיים, אוכלים הסימנים, או לאלה שנוגעים לאכול את הסימנים לפני נטילת ידיים, אוכלים את הסימנים, אומרים שאלה ראש ולא זנב, תגזור עלינו גזרות טובות, כרטוס שוננו, הכל אומרים, הכל בסדר גמור, ברוך השם. אבל האווירה לא נעימה בבית, אתם יודעים, האווירה מתוחה, היא עצבנית עליו, הוא עצבני עליה, כנראה נשמעו דברים לא מי יודע מה. וכשהוא אומר שיהיה לך שנה טובה ומתוקה, יופי, תוך עצבים, אתם יודעים, ברכה בכל. טוב, נגמר את הסעודה, אומר שמי, במצב הזה אני לא ממשיך בראש שנה, אני הולך לבית הכנסת, הוא אומר, אני לא יושן הלילה בבית. לקח את הטלית, הולך לבית, הולך מהבית. לאיפה הלך? אומרת הגמרא, לבית קברות. יופי, שם הלך לישון. מעשה בחסיד אחד שהקניתתו בערב אשתו בערב ראש השנה, כי הוא נתן דינר לעני בשני בצורת, הלך ולן בבית הקברות. מגיע לבית קברות, איפה יש לישון בבית קברות? מה יש לישון שם? המצבות זה קצר מדי. אתה בולט החוצה, זה לא נוח, זה גם אבן. המקום הכי נוח זה על המדף של הטהרה. בדיוק 2 מטר. לקח שקית של תכריכים, שם מתחת לראש, וזהו. אמר המעפיל, מתכונן לשינה, פתאום הוא שומע, רוחות, פחד מוות, הרבה יותר מהאש הגדולה,
פותח את הדלת של החדר טהרה, שומע שני רוחות שמספרות זו עם זו. תגיד, יומה, את יודעת היום ראש השנה? כן, היא אומרת. כבר התחילו הדיונים בשמיים, תציע החוצה, תשמעי מה מדברים שם, מה ההחלטות הראשונות שהתקבלו. בואי איתי, היא אומרת, אני לא יכולה לצאת, אני קבורה במחצלת של קנים, מי שקבור במחצלת של קנים לא יכול לצאת מהקבר. לכי, את תשמעי, תחזרי, תגידי לי מה אמרו, ויהיה בסדר. הולכת, חוזרת אחרי שעה, יופי, מה? שמעתי הודעה. גשם לא ירד ברביעייה ראשונה. ברביעייה הראשונה ירד רק ברד. מי שיזרע ברביעייה הראשונה של החורף, כל היבול שלו ילך לאבדון. שומע את זה החסיד, ברוך השם. ברוך השם, הוא אומר, אני לא זורע ברביעייה הראשונה, שמעתי כבר את הבשורה, הולך הביתה, מגיע לבית הכנסת, בעלות השחר, מתפלל, בארבע חוזר הביתה, הוא מקבל על עצמו שאין לו מה ללכת לחרוש את השדה, עד רביעייה הראשונה, עד אחרי חנוכה, אין לו לחרוש את השדה. למה? מי שיזרע בהתחלה, ילקה אותו בברד. נשאר ללמוד בבית מדרש עד אחרי חנוכה, כולם שואלים אותו, אדון דוד, מה קרה לך? למה אתה לא זורע? אומר, עזוב, קיבלתי על עצמי, עד אחרי חנוכה אני לומד. קבלה בראש השנה. טוב. כפי שהיה, כל מי שזרע, הלך לו כל היבול. הוא הלך אחרי חנוכה, זרע, ירד גשם, ברוך השם, חיטה, בן פורת יוסף בגובה כזה, יבול טוב, התפרנס, אמר הקדוש ברוך הוא, תודה רבה, נתתי דינר לעני, הלכתי לישון בבית הקברות, שילמת לי בכפלי כפליים, תודה רבה, ריבונו של עולם. שנה אחרי זה, אומרת הגמרא, הוא כבר לא חיכה שאשתו תקנית אותו. הוא כבר קנה מזרון קינג קויל, הלך לישון שם רסמי. רסמי. חכה שאישי תעזבן אותי? רסמי, נסע לאומן. גמרנו. הלך לישון לבית קברות. טוב. שואל רבי ישראל סלנטר שאלה עצומה. שואל רבי ישראל סלנטר באור ישראל, אומר, חז"ל אומרים שכל מי שלן בבית הקברות זה אחד מהסימנים שהבן אדם לא שפוי. כך אומרת הגמרא. המעבד מה שנותנים לו, אומרת הגמרא, ומי שקורע את בגדיו ולן בבית הקברות, זה סימנים שהוא לא נורמלי. אין לחסיד הזה, אשתו הזבנה אותו. הזבנה? קורא. הזבנה, אתה לא רוצה לישון בבית? כנס לבית הכנסת. חסר בתי כנסת שפתוחים כל הלילה? תבוא פה לבית כנסת הגדול, 24 שעות ממעמה פתוח, תפוס ספסל אחד, שכב עליו לאורך, תישן טוב, בבוקר הראשון שיבוא יתחיל לצעוק פה, תתעורר, תלך. למה בית כברות? מה יש לך לבית בית כברות? מי יושב בבית כברות? בית כברות אתה בא בכוח. ברצון ללכת לישון לבית כברות, מי? אומר רב ישראל סלנטר, זה לא אדם פשוט. מה יעשה בחסיד, איך עוד אומרת הגמרא? זה מעשה בחסיד. בחז"ל כתוב, בכל מקום שכתוב חסיד בגמרא, זה או רבי יהודה ברבי לוי, או רבי יהודה בן בבא. הקניתתו אשתו, ישב האדם, עשתה חשבון נפש בעצמו. אמר, איך ייתכן שאני התרגזתי בערב ראש השנה? אם כותבים חז"ל, שראש רישת הסימן המילטה, שאוכלים רוביה וסילקה ואוכלים את כל הדברים טובים, כי כל מה שאוכלים זה סימן, אומר המשנה ברורה, שאדם לא ישן בראש השנה, כי אם הוא יושן בראש השנה, יושן לו המזל. ואסור לאכול אגוזים, כי אגוזים גימטריה של חטא, וחטא זה ודאי גימטריה של חטא. וכותב המשנה ברורה שגם אסור לכעוס בראש השנה. מי שכועס בראש השנה, כל השנה הוא יכעס. אותו חסיד עושה חשבון נפש לעצמו ואומר, ריבונה דכולי עלמא, אני אחרי חודש שלם של סליחות הצליחה אשתי להרגיז אותי על איזה דינר שנתתי לעני, על דבר מצווה, אשתי מרגיזה אותי, משהו לא בסדר אצלי שאני כועס. אומר רבי ישראל סלנטר, איך עוקרים את הדבר הזה ברגע? אומר רבי ישראל סלנטר, הולכים לבית קברות. בבית קברות אדם מגיע למסקנה מאין באת, אתה הולך לפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון, כי עפר אתה ולפרת שוב. שם ברגע אחד, בלילה אחד, הוא יתעשת ומיד יעקור מתוכו. אותו חסיד אומר לעצמו, אני כועס, מחר ראש השנה ממליכים את הקדוש ברוך הוא, שחז"ל אומרים שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, אז אני הולך ביום שממליכים את הקדוש ברוך הוא, אני כועס, וכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. הולך לבית קברות, מתעורר לתשובה, וחוזר לבית המדרש נקי ממידת הכעס. הוא שבר את המידה הזאת של כעס. עד כאן דברי רבי ישראל סלנטר. ראיתי אחד המפרשים שואל את רבי ישראל סלנטר שאלה.
אם כל העניין היה לעקור את מידת הכעס, שיקח את המשנה באבות, ויגיד, עקבי הבן מהללל אומר, תסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה, יחזור על זה 80 פעם כל ליל ראש השנה, וילמד את הסוגיה שכל הכועס כאילו עובד עבוד לזורה, ויתעורר, וגמרנו, יעשה תשובה, וילמד לסילה ששור עם רבינו יוינה, ויעשה תשובה. אומר אותו יהודי שם בספר, אומר דבר פשוט, להגיד עקבי הבן מהללל, זה דבר שנכנס לאוזן. אם רוצים לעקור את זה, לעקור מן השורש הדרך היחידה, ללכת לישון שם, לראות את זה, אם אתה רואה בעיניים, הכל נראה אחרת. ראייה בעיניים פועלת הרבה יותר ממה שפועל דבר שמעי. על פי זה אפשר להבין עוד שני גמרות. הגמרות גם הן במסכת ברכות. מספרת הגמרה בברכות למד א', מה ברי דרבינה עובה דלולה לברי? חזינו לרבונו דווי קבט חיתובה. הוא עשה חתונה לבן שלו, והחכמים היו במצב רוח יותר מדי מרומם. מדובר על חכמים שהיו אז במצב רוח מרומם. אני כבר לא מדבר על מה שהיום יש. היום יש רק מרומם, בלי מצב רוח. אתה בא לחתונות היום, בר מינן מה שהולך שם. בכל אופן הוא בא וראה שהתלמידי חכמים קצת ביותר מדי מצב רוח. הלך והביא קסה דמוריקה בת 400 זוזה, וטבר קמאי, הוא לקח כוס יקרה של 400 זוז, שבר את זה לפניהם, והציבו, כולם נהיו עצובים. אומר המשנה ברורה, למה הוא עשה את זה? סליחה, אומר המרשו, למה הוא עשה את זה? אומר המרשו, פשוט מאוד, ממה עשוי הזכוכית? מאפר. לקח את זה ושבר את זה לפניהם, ואמר להם, אתם רואים את הזכוכית? היא באה מאפר וחוזרת לאפר. אז ידע האדם, אל תצחק, אל תמלא פיך שחוק בעולם הזה, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. שאלת השאלה, בשביל מה לשבור? לקחת קסה דמוריקה 400 זוז לשבור, למה? תמכור את זה, תן את זה לקופת העיר, תגיד להם, תעמוד באמצע המעגל, תגיד להם, כי אפר אתה ואל אפר תשוב, תרקוד ככה בסביב. לרקוד הוא אומר, זה מה שרואים, שומעים. אם אתה רוצה להכניס להם את זה לראש, אין דרך אחרת. רק להראות להם את זה בעיניים. לקחת כוס יקר של 400 זוז ולשבור, מעשה שאדם עושה זה נכנס לו לתוך הראש דרך הראייה. אותה גמרה, ברכות, מספרת הגמרה סיפור, ברכות למד ג' מעשה במקום אחד, אומרת הגמרה, היה שם נחש, ערוד, שמי שהיה פוגש אותו ערוד היה הורג אותו. באו לרב חנינה בן דוסה, האדם הזה שאוכל קו חרובים, מערב שבת לערב שבת, אמרו לו רב חנינה בן דוסה, יש כאן ערוד מסכן אנשים, את כל מי שהוא פוגש תהרוג, הורג אותו. אמר להם רב חנינה בן דוסה, הראו לי את חורו, תראו לי את החור. מראים לו את החור, הוא שם את הרגל שלו, הערוד רואה שפתאום אין לו אוויר, סנגרו לו את הכניסה, יוצא החוצה, רואה שם הנעל, טק, מקיש את רב חנינה בן דוסה. אכל לרב חנינה בן דוסה את הנעל, אבל מת. מת, הערוד. הכניס רב חנינה את בן דוסה את ידו לתוך החור, שלף החוצה את הערוד, אומרת הגמרא, נטלו על כתפו, רב חנינה בן דוסה שלא אוכל כלום, קו חרובים לערב שבת, לערב שבת, לוקח את הערוד על הכתף, מביאו לבית המדרש, עולה על הבימה, מרים את זה ואומר, ראו בניי, אין הערוד ממית, אלא החטא ממית. זהו, אתה קורא את הגמרא, אתה שואל, אין לרב חנינה בן דוסה מה לעשות? תארו לעצמכם היום גדול הדור מלא תשמע, יש נחש קוברה ברחוב שלך, תארו איפה החור שלו. שם את הרגל, יוצא הנחש, הורג אותו. לוקח הגדול בתורה את הנחש, נכנס לו לבית כנסת, אומר, ראו, אין הנחש ממית אלא החטא ממית. ראיתם, לא קרה לי כלום. מה היו עושים תמונות בכל העיתונים? הנה קוברה. זה היה דבר כזה. רב חנינה בן דוסה, אין לו מה לעשות, לקחת קוברה, להכניס אותו לבית מדרש, להגיד ראו בניי, אתה לא יכול להיכנס לבית מדרש, להגיד, אין יותר ערוד. אני רוצה להגיד לכם שאין ערוד ממית, אלא חטא ממית. רב חנינה בן דוסה, קו חרובים לערב שבת. ידע רב חנינה בן דוסה מה שכולנו יודעים. מה שאדם לוקח ביד ומראה לאנשים, מה שאדם רואה בעיניים. אלף פעמים באוזניים לא ייכנסו. מה שאדם רואה בעיניים זה הכל. על פי היסוד הזה, הגענו בעזרת השם אל המסקנה שאליה אנחנו רוצים להגיע. כותב הכלי יקר כאן בפרשה, ותבין כי חוש הריאות יותר דק באדם מן יותר מן חוש השמע. הראייה פועלת אצל האדם יותר מן השמיעה.
כי האדם יראה בריחוק מקום הרבה יותר ממה שהוא ישמע בריחוק מקום. דבר שהנאמר מרחוק האדם לא ישמע, אבל דבר נראה אדם יראה למרחקים. כי כוח הראייה אצל האדם הרבה יותר חזק מהכוח של השמיעה. כך כותב הכלי יקר כאן לבאר מדוע הקדוש ברוך הוא עשה וכל העם רואים את הקולות. כי השמיעה, הוא אומר, היא לא דבר שנשמעת ממרחקים. הראייה היא גם למרחקים. אם הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. אם הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, מזהיר אותנו שלא לשכוח את מעמד הר סיני. אילו מעמד הר סיני היה מחזה שהעיקר בו היה רק האוזן, כותב המהר"ל, באוזן עיקר הדבר הוא מה שהאדם כשהוא משמיע, עיקר הכוחות שלו הוא מה שהוא משמיע. ולכן אומר המהר"ל, בוא נבין, הפסוקים שכתובים בפרשת יתרו זה פסוקים שמי שמדבר הוא הקדוש ברוך הוא. כי ארבעת החומשים הראשונים, בראשית שמות ויקרא במדבר, הקדוש ברוך הוא מקריא ומשה כותב. ספר דברים זה משה כותב, אלה הדברים אשר דיבר משה, מה שמשה כתב, אומרת הגמרא במסכת מגילה. משה כתב את ספר דברים, אומר המהר"ל. ספר שמות הקדוש ברוך הוא מקריא ומשה כותב. מבחינת המשמיע, עיקר הכוח שהוא מוציא זה על מה שהוא משמיע. אדם שנותן שיעור, החלק החזותי לא מעניין, הוא מתאמץ להוציא את הקולות. אצל האדם שנמצא ממולו ושומע, החלק שמשחק אצלו זה החלק החזותי. המשמיע, ההתאמצות שלו היא להשמיע. המקבל, מה שהוא מקבל זה את מה שהוא רואה. אומר המהר"ל, כשהקדוש ברוך הוא כותב בפרשת יתרו שהעיקר הוא השמיעה, כל שופר חזק מאוד, למה? כי זה הקדוש ברוך הוא אומר מדילי, כל השופר הולך וחזק מאוד, כי זה הכוח של השמיעה שהקדוש ברוך הוא משמיע. אבל בפרשת ואתחנן, כשמשה רבינו מדבר מה אנחנו ראינו, מבחינת מה שאנחנו ראינו זה האש הגדולה. כי מבחינת מה שהיה, מבחינת עם ישראל, זה הראייה של האש הגדולה, רואים את הקולות. על פי זה, אומרים רבותינו עכשיו, להבין את היסוד העיקרי. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני מצווה את עם ישראל, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח. איך אדם נחרט בזיכרונו דבר? כשהוא רואה. אדם שרואה דבר, זה נחרט בזיכרונו. לכן, היה שווה לקדוש ברוך הוא לעשות אש גדולה עד השמיים. כשעם ישראל יפחד, וכדאי לעשות בגלל הפחד הזה, לקפות עליהם הר כגיגית. וכדאי שעם ישראל יגיד למשה אחרי שני דיברות, דבר אתה עמנו, ואני אדבר עמנו אלוקים, פן אמות. הכל שווה, כדי שתהיה האש הגדולה. אומרים רבותינו שאם אנחנו רוצים שהדבר ייחרט בליבות אנשים, אם אדם רוצה שהדבר ייחרט בלב, דבר שנחרט בלב זה דבר שאדם רואה. היה כדאי לעשות אש גדולה כדי שהדבר ייחרט בליבותיהם של אנשים. לימדתנו תורה יסוד נורא במעמד הר סיני. דע לך שאין דבר שמשפיע על האדם יותר מאשר ראייה. הראייה זה הן לחובה והן לזכות. כשבן אדם רואה דבר קדוש, והיו עיניך רואות את מוריך, הוא רואה דבר קדוש, דבר קדוש מול העיניים משפיע על הראייה שלו. לכן כתוב בהלכה שבין השעה שמקביעים את ספר התורה, שכל אחד ייגש ויסתכל על האותיות של ספר התורה, מה זה נותן? זה מקדש את העיניים. אדם שרואה אותיות שנכתבו בקדושה וטהרה, זה משפיע על העיניים. כמו שזה משפיע לזכות, כך זה משפיע לחובה. אדם צריך לדעת שדבר שאדם ראה אחרי 10, 20, 30, 40 שנה, אם הוא ראה דבר לא טוב, זה מתעורר לו אחרי 30 שנה. אדם לא יודע, אומר, מה? ראיתי, מה משפיע עליי? אני כבר קשיש. לא משפיע עליי, רבותיי. רבל אלופיאן אמר פעם לאיזה בחור, אמר לו, צריך לנסוע הביתה. הוא אמר, צריך לנסוע הביתה בגלל משהו מסוים. אמר לו רבל, אתה יודע מה זה לנסוע הביתה? הגאון מווילנה, שהיה יוצא לרחוב, היה לומד 10 פעמים מסילס ישור עם קודם, כשהיה יוצא מוציא את העיניים שלו, זה וילנה! אתה נוסע תחנה מרכזית בתל אביב,
אמר כבוד הרב, אומר, אני לא רואה כלום. אמר לו רבי, אני עיוור בעין אחת, העין השנייה בקושי רואה ואני רואה הכל. איך אתה עם שני עיני בשר בריאות, איך אתה לא רואה? איך אתה לא רואה? איך? רבותיי, דברי מדרש מזעזע, מה בן אדם עושה בראייה שלו? ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. נשותיו של עשיו עשו בבית, התירו פטורת לעבודה זרה, יצחק התעבר מזה. ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה, שואלים חז"ל במדרש, למה ליצחק ולרבקה? ותהיינה מורת רוח לרבקה וליצחק, למה ליצחק ולרבקה? אומרים חז"ל במדרש, דבר נורא, רבקה התרגשה פחות מיצחק אבינו מהעבודה זרה. למה? כי היא הייתה אצל אבא שלה, ובבית של אבא שלה היה עבודה זרה. שמגיע אליעזר עבד אברהם, אומר, ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים, אני פיניתי את הבית מעבודה זרה. בבית של לבן ובתואל היה עבודה זרה, שם גדלה רבקה. בכל פינה היה גשקה, בכל פינה היה עבודה זרה. ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה, יצחק הזדעזע. עבודה זרה אצלי בבית. רבקה פחות הזדעזע. למה? היא ראתה את זה אצלה בבית. מתי? שהיא הייתה בת שלוש. הייתה בת שלוש, נלקחת להתחתן עם יצחק אבינו, חלפו 60 שנה. זה פחות משפיע עליה ממה שהיה אצל יצחק אבינו. למה? כי אצלה בבית היה עבודה זרה. אז היא פחות מתרגשת. יש לנו מושג מה זה ראייה שבן אדם רואה. אדם אומר, לוקח את הילדים שלו לים. לוקח ילד בן שנתיים, אומר, עזוב, ילד קטן, מה מבין? אין דבר כזה מה מבין. כל ראייה שילד רואה, כל ראייה שאדם רואה, נחקקת. כי חוש הראייה היא זאת שפועלת אצל האדם. אדם ששומר על העיניים שלו, כי הוא יודע מה פועל, מה פועל חוש הראייה. הוא יבוא לקבל פני משיח צדקנו, שם נאמר, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון, במהרה בימינו אמן.